לקראת הריקודים הראשונים שלי, נוצר אחרי מלחמת השחרור, כאשר ביקרנו בפעם הראשונה במחנה של יחידת המיעוטים. שם היו צ'רקסים ודרוזים, ופעם ראשונה ראינו להקות טובות של דרוזים וצ'רקסים. באותו זמן עמיתי נאמן חיבר את המנגינה מזרעי ישראל, שהקצף מאוד מעניין, שבו מתחלפים שלושה רבעים עם ארבעה רבעים. עכשיו, הצעדים הצ'רקסים הם למעשה שלושה רבעים. צעד סיכול מצד אל צעד. הצעד של הדרוזים, הערבים, הוא על ארבעה רבעים. אראה לכם את הצעדים. הצעד של הצ'רקסים, סיכול מצד אל צעד, חת, הופ, חת, הופ, חת, הופ, חת, הופ. בעצם, הצ'רקסים עושים את זה עם רקיעה קשה. תסתכלו. חת, הופ, חת, הופ. כך שעם המגפיים שלהם שומעים את הרקיעה. הצעד של הדרוזים, לקחתי את הצעד של הפזמון, למעשה החימום לפני הריקוד, פשוט מנוחה. עומדים, וזו הפסקה בין חלק לחלק למנוחה, כך שאפשר לרקוד את הריקוד הרבה פעמים. קדימה.